מאגר שאלות לחשמלאי מוסמך, מעגלים בזרם ישר. מבקשים לחשב בעזרת זרמי ענפים את הזרם בכל ענף במעגל שמסורטט. נפתור את התרגיל. כדי לפתור בזרמי ענפים, אנחנו נסרטט את המעגל תוך סימון הזרמים והמתחים בו. סימנו שלושה זרמים. בכל ענף יש זרם אחד, כלומר יש לנו I1 זורם בענף מספר 1, I2 זורם בענף מספר 2, ו-I3 זורם בענף מספר 3. את כיווני הזרמים בחרנו בצורה אקראית. כתוצאה מהזרמים שבחרנו, סימנו את מפלי המתח בנגדים. מפלי המתח בנגדים תמיד מנוגדים לכיוון הזרם שבחרנו. לכן ב-R1 מפל המתח ילך שמאלה נגד כיוון I1, מפל המתח בנגד R2 ילך ימינה נגד כיוון I2, ומפל המתח בנגד R3 ילך למעלה מנוגד לכיוון של I3. את מקורות המתח נקבע בהתאם לכיוון. תמיד ראש החץ הולך לכיוון הפלוס. נרשום עכשיו את המשוואות. המשוואה הראשונה היא משוואה של חוק הזרמים, שאומרת שסכום הזרמים בצומת שווה לאפס. כלומר, I1 נכנס לצומת, לכן הוא חיובי, I2 נכנס לצומת, הוא חיובי, ו-I3 יוצא מהצומת, לכן הוא מסומן כשלילי. סכומם יהיה שווה לאפס. לכן קיבלנו פה משוואה I1 ועוד I2 מינוס I3 שווה לאפס, וזאת תהיה גם המשוואה מספר 1 בשלושת המשוואות שאנחנו צריכים. המשוואה השנייה, משוואת מתחים בחוג מספר 1. אנחנו יוצאים מהצומת ומתחילים לספור את המתחים. E1 הוא בכיוון ההתקדמות שלנו, לכן הוא חיובי. מינוס מפל המתח ב-R1. מפל המתח ב-R1 הוא I1 כפול R1, כלומר 100I1. ממשיכים בספירת המתחים. המפל מתח ב-R3 יהיה במינוס כי הוא מנוגד לכיוון החישוב. הוא יהיה שווה ל-I3 כפול R3, כלומר 300 כפול I3. הגענו לצומת, זה שווה ל-0 לפי חוק המתחים. לכן קיבלנו פה משוואה שנייה, 5 מינוס 100I1 מינוס 300 I3 שווה ל-0. בצורה דומה נעשה בחוג מספר 3. הפעם נלך בחוג נגד כיוון השעון. יש לנו כאן E2 בכיוון ההתקדמות, לכן זה פלוס 10, מינוס, כי זה נגד כיוון ההתקדמות, I2 כפול R2, כלומר 200 I2, ומינוס V3, שזה I3 כפול R3, יהיה לנו מינוס 300 I3. כל המתחים שווים ל-0, ולכן קיבלנו משוואה ש-10 פחות 200 I2 פחות 300 I3 שווה ל-0. השלב הבא, ולסדר את המשוואות במטריצה לצורך פתרון במחשבון. לכן, משוואה ראשונה, המקדמים שלה זה 1-1 מינוס 1 ו-0. המשוואה השנייה, יש לנו מינוס 100 I1 מינוס 300 I3. נעביר אותם לאגף השני, נקבל 100 I1, לכן זה 100. אין לנו I2, לכן זה 0. ו-300 I3, כלומר 300, וה-5 הוא המספר החופשי. גם במשוואה השלישית נעשה אותה פעולה. נעביר את המינוס 200 I2 מינוס 300 I3 לצד השני, הם יהפכו להיות חיוביים. לכן, השורה השלישית תהיה, אין לנו איבר עם I1, לכן זה 0, פלוס 200 I2 פלוס 300 I3, וזה שווה ל-10 וולט. עכשיו אחרי שיש לנו את המטריצה, אפשר להפעיל את המחשבון ולמצוא את הפתרון למטריצה. כתוצאה מהחישוב נקבל שלושה זרמים. I1 מינוס 4.545 מיליאמפר, I2 פלוס 22.73 מיליאמפר, ו-I3 שווה ל-18.18 מיליאמפר. הזרמים שקיבלנו הם זרמים אמיתיים, פרט ל-I1 שקיבלנו אותו במינוס, זאת אומרת בחרנו במצב ההתחלתי את כיוון הזרם I1
הפוך לכיוון הזרם האמיתי שלו. לכן מה שנשאר לנו זה לרשום את השלט של המעגל ולסמן את הזרמים האמיתיים בו. שלט המעגל יהיה 4.545, הפכנו את הכיוון מנוגד לכיוון שהחלטנו בהתחלה, לכן גם נמחק המינוס. I2 הוא חיובי, לכן הוא בכיוון כפי שהחלטנו בהתחלה. ו-I3 גם הוא יצא חיובי, ולכן גם הוא יהיה בכיוון כפי שהחלטנו בהתחלה.